ומן העבר השני פישר, פישר מצליח לשמיים, כן, כאילו הבקיע גול. העבירה הראשונה בישראל נרשמה לפישר, והכדור של ישראל ב-2-4. איזה מהלך יפה, איזה יופי, מקל לאלפרין. רוצה להגיד ירידה להגנה, קטסטרופה. לא, לא הייתה ירידה להגנה. לא הייתה ירידה להגנה, אוקיי, יותר טוב. מקל אחרי החסימה של פישר. חפש דרך ללכת אל הסל, הנה שוב פישר, חזים מרחק ושוב נקודות של פישר. הם לא מצליחים לעצור אותו. עושה עבודה נהדרת. הנה מקל. וסוף סוף מתפרצת מושלמת של ישראל. פניני משלים. יש לישראל, פניני עם הכדור עכשיו. ישראל עם שלושה אחת בלבד של כספי, הנה מקל, יופי. אבל כשיש זריקות כאלה טובות עם תרגיל וחוסר רום בהגנה של היריבה, לא צריך לזרוק שלושות. הארבע למקל, כדור חוזר של גרין. איזה כדור. והנה מתפרטת של ישראל. איזה כדור. לימונד עם ארבע נקודות, ישראל עם 40. אחת משתיים, ניסו החטאה הראשונה של הבולגרים מהקו, השנייה. אוקיי, השנייה. 48-39, מקל מקבל שם מתחת לסל, לוקח את הזריקה ועושה את הנקודות. שוב פעם, שתי נקודות קרוב ל, של גארד, קרוב עם הגב לסל. זה כבר מתחיל להיות תבוסה, הנבחרת עובדת יפה מאוד בהגנה וגם בהתקפה, סלים קלים, אבל הבעיות של הריבאונד עדיין נשארו. אבל איכשהו מאבד את הכדור ורבנו, ומקל מריץ עכשיו את ישראל. זה הפרש שבקלות, לא בקלות, אבל אם לא נשים לב, יכול להגיע לאזור ה-10, אבל באותה מידה, אם נמשיך לשחק כמו שאנחנו משחקים עכשיו, זה גם יכול ללכת לכיוון ה-30. התוצאה כאן על הלוח היא 62-41, הטלוויזיה הבולגרית מתעקשת על 63-41. פניני, מקל, פישר מקבל, לוקח את הזריקה ועושה את הנקודות. אלפרין עכשיו עם הכדור. 4 דקות 33 לסיום. איזה תגובה נהדרת של מקל לסיום הרבע השלישי. הבולגרים כבר עם 20 נקודות ברבע הזה. שוב פעם, יותר מדי. כן, ישראל תלך על התקפה האחרונה, 7 שניות, הנה מקל. איזה יופי. וואו. וכספי. ובעזרת השם להתבסס במקום הראשון. הנה כספי. אל מקל, מקל הולך חזק נימה, הולך, הולך, הולך ועושה את הנקודות. זה באמת שמה. חזק, כי הוא הולך חזק, ועכשיו הוא גם נותן נקודות, יש לו כבר 8 אסיסטים. עם 15 כדורים חוזרים בהתקפה, ו-13 בהגנה, זה משהו שלא רואים כל יום. אבל עוד פעם אני אומר, מזל שיש לנו את ההתקפה הזאת. תמיד, זה מקל. משחק שיכול היה להיות מ-22 או 23, יכול היה לקפוץ ל-30, והוא מגיע לאזור ה-16. זה ההפסד הכי גדול של הבולגרים, ובמשחק הזה הם מצליחים לקלוע כמעט 30% מעל הממוצע. תאי מקל לעוד אחת, עושה.